אני מזמין אתכם להאזין לפודקאסט החדש שלנו, מפגשים עם יוצרי דרך. והיום מפגש עם אומן מיוחד ומנו, יונתן קונדה. קמתי בעמוקה מול החרמון, ובהתבודדות שלי, זה, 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 היום זה ההילולה שלי, יונתן בן עוזיאל, ולמטה בציון היה שם כבר, לצערי הרב, פספסתי את הנץ, אז כבר התחלתי את ההתבודדות, כאילו, לא קלטתי שאני לא אספיק, אז התחלתי את ההתבודדות כבר, ואני שומע למטה את המניין, אז כזה אני, כזה, תוך כדי אני בטבע כזה, אז אני עונה קצת אמני ומלמעלה מהבית ורמבה, ואז אמרתי, יאללה, אני הולך להתפלל שם. והייתה תפילה כמו אומן. זה היה כזה אש, לא היו הרבה אנשים, כאילו, אנשים כל הזמן טפטפו פנימה, אבל היו, לא יודע איך להסביר את זה, כאילו, שהאש כאילו משתלטת עליך, ואתה כאילו, כאילו, במקום שאתה כאילו תחפש את האנרגיה כאילו ל, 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 ל להתרומם איתה, זה בדיוק הפוך, כאילו, אם אתה מוציא קול, תיזהר, האש יכולה לקחת אותך, לא יודע לאן, כאילו, תלמד עכשיו איך להוריד, כאילו, רק את ה... כן, כן, אז קצת נלקחתי שם. וחשבתי על זה תוך כדי, אמרתי, תראה, איך הקדוש ברוך הוא עשה לי את זה דווקא היום, שאני כזה, כזה התרגשות מהמפגש איתך, כי אני כל כך אוהב אותך, כל כך מעריך את הדרך שלך. ופתאום אמרתי, תראה, יצא לי יום של יונתן, אם. יצא לי יונתן בן עוזיאל, זה ההילולה שלו, ובדיוק ביום הזה זכינו כאן באמת, אני כל כך אוהב ומעריך את הדרך שלך, ואיזה זכות עכשיו בפורמט הזה שאנחנו עושים עכשיו. כאילו, מבחינתי, מה שאני... שאורי בא ואמר לי, בוא, בוא, בוא נעשה איזה משהו שהוא, שהוא האמת שלך, המהות שלך, שהחברים האמיתיים שלך, אנשים שאתה מעריך את הדרך שלהם, בוא נעשה כאלה מפגשים. אז היה ברור לי שאתה, שאתה שמה. Mm -hmm. אני מאוד uh, רואה את הדרך שלך. קודם כל... אני רואה את מאיפה שהשירים שלך יוצאים, וגם את, את המגוון הגדול שיוצא ממך, הרבה צבעים. <אח> אני חווה ממך, זאת אומרת, יש לך גם את הצד הראפר, גם את הצד המאוד הרמוני, מאוד uh, שירה ביחד, עם, uh, עם בתודה שלך, נכון? היה לך ממש הרכב ממש, זה, זה מאוד הרמוני כזה. <אח> ובכלל, מאיפה שאתה מגיע ל, ליצירה. זאת אומרת, המילים שלך הם מאוד, uh, מבחינתי, אני מאמין לדרך שלך, כי אני רואה <coughs> מאיפה... כאילו, זה לא רק שהמילים באות מתוך חוויה אישית, עצמית, אמיתית, ואז יש כאן כנות. לאורך זמן אני כאילו מחפש באומנים לראות אם באמת הם חיים את מה שהם מדברים עליהם. עליו. כאילו, אוקיי, סבבה, כאילו, אז יש הרגשה של סיטואציה מסוימת, אבל יש איזה מקום שבו תחדש לי כאילו משהו, ואני רואה משהו חדש בדרך שלך. משהו שהוא, קודם כל, שאני מאוד מזדהה איתו. זה המקום הזה של... קיבוץ קלויות אוניברסלי. <laughs> זאת אומרת, איזה מקום של הבנה שיש איזה שיח תרבותי היום בין דתות, בין תרבויות, זה מעבר רק לבירור הזהות הישראלית שלנו, אולי גם זה עוזר לנו בבירור של הזהות שלנו הישראלית. אבל זה גם המקום הזה, שהעבודה שלך עם דתות אחרות, דווקא מתוך המקום הזה החיבור ליהדות. <laughs> וגם המקום של העשייה הש... הש... החברתית שלך עם המוזיקה. זאת אומרת, זה מקום... שאני מאוד, קודם כל, מה שאתה עשית עם בני נוער, ממש יצרת, כאילו, יצרת הרכב סיסטמלי, יצרתם יצרת בעצם שהוא הרכב בעצם של, נכון, של, של גם, של בני נוער שהם גם יהודים, גם ערבים, גם, נוצ, גם מוסלמים, גם נוצרים, נכון? יצרנו יחד, כן. יצרתם משפחה יחד? משפחה וזה יחד. כזאת שהייתה וזה, וזה הרבה חבר'ה מהרחוב. כן, וכל מיני, כל מיני. זוכר, זה כאילו היה שם, והיכול שלכם ליצור איזה משהו שמצד אחד יש לכם הכי מוזיקאים. שמה, וידעתם לגדל אותם כמוזיקאים, מצד שני, הם שוררים, והם כאילו גם מצאו את הביטוי שלהם שמה. יוצאתם גם איזה זה מהאנשים. כאילו, זה היה ממש, הייתי במופע שלכם, אני זוכר, בבת ים, ומה שאמרתי, וואו, כאילו, זה היה כל כך... עם נועה, אני זוכר. כן, זה היה קודם כל מוזיקלי, זה היה ממש יפהפה, ולראות איך הצלחתם כאילו לעשות משהו אמיתי, זה לא פרויקט עכשיו. זה כאילו, בניתם הרכב, דליתם, זה מה שהבנתי. מתוך כל הנוער הזה שהיה, מכולם נתתם ביטוי. היה שם ספרים למי שהיה צריך... הנוער שאנחנו, הילדים הפנימיים, אז תמיד שם. כן. כן, אני זוכר את הערב הזה, כן. אתה יודע איפה אני הייתי בין היום? בנץ? איפה? באיזה תפילה. הייתי עם הבן הקטן שלי, הוא כבר החליט כאילו, כבר כמה לילות שהוא כאילו, הוא בן שנה וחצי עכשיו, קטן. הוא קלט את הקטע הזה שאפשר ער. כאילו, זה לא צו שאתה נרדם, אתה... לא יודע, לא נדבר אני זוכר את השלב הזה, חלק מהילדים שלך, אולי מהנכדים, מהנכדים. אז הנה, הנכד. זה חדש, אני לא יודע מתי זה ישודר, אבל שעה טובה, ממש. מברכת. יאיר חיים. יאיר חיים. סב אליעזר. סב אליעזר. וואו, סב אליעזר. וואו, מה מי את זה ככה עוד בשידור. יאללה, משוך בגזר, תראה מעבר. יאללה. אה, איזה כאב, משחק אותה. אז אתה זוכר בדיוק מה שאני חושב, בדיוק. כמה לי, לקיצור, לא ישן, אני פה למעט מאוד שעת שינה, אבל כא אה, עם המנסה וזה, מסתובב ברחובות שם של כמו איזה סהרורי, כמו איזה, אתה יודע, שם, אני בגבעות עם כל התנאים. <laughs> מסתובב שם ברחובות שם, מעל בית שערים. אה, עם הטקסט, כמו שהתחלנו עכשיו, איזה, התחלנו עכשיו עם הטקסט א'-ה', נכון? מקודם גם, לפני mm -hmm. שהצטלמנו. אה, גם שהייתי צריכה mm -hmm. לפני mm -hmm. שבועיים בסטודיו. הנחה, הכל הנחה. אה, oh. הטקסט הוא א'-ה', כאילו, הטקסט oh. הקדמוני oh. המתחדש oh. תמיד הזה. Oh. כאילו אם אורי ישים להם חושב סאבטייטלס אחר כך לסיטואציה הזאת, יהיה א' ה' פשוטה... בפרטי אפשר לעשות את זה גם כל הזמן, לא יודע כמה ערך יהיה לזה לציבור, אבל בפרטי שעה וחצי נעשה את זה. אני חושב שיש ערך גדול, כי מה שאתה מספר, זה בסופו של דבר, זה מה שגרם לך בסיטואציה מסוימת, במקום לאבד שליטה, לתת לילד שלך את המומנס הכי גבוהים שיש. להתעורר ועצה, אבל מה הרגשתי, א' ה' זה שאתה כאילו... ככה הוא לא מדבר, זה האמת. גם אתה חוזר אבל גם קריאות כאב נגיד, אה, יא, או, זה הכל אותיות טייבי, זה כל מיני ציר, שמות קריאה כאלה yeah. לבורא. Yeah. כאילו דווקא המקום הכי אינסטנקטיבי שלנו, yeah. מול ילד, מול עצמנו, מול הילד שהיינו, מול פליאה, מול כאב, מול... זה כזה מין קריאות כאלה בלתי רצוניות או מאוד רצוניות. כן. Yeah. ואני, כשאני הייתי קטן, כשהייתי יונתן הקטן, yeah. אני מאוד yeah. מאוד, yeah. מאוד yeah. רציתי להיות yeah. משורר. אבל שוב ושוב מצאתי כל כך הרבה דרכים בהם מלמדים לקחת על מילים בעלות. אני ראיתי קטן, אני רציתי להיות סופר. אבל לימדו אותי שוב ושוב ושוב מה לימדו אותנו. איך להיות רהוט. רהוט. רציתי להיות... עושה רות. רציתי להיות בחינוך הממלכתי שם. לחיות תמיד בבקשה של טעות. אתה רוצה להיות סימן אוטה? סימן אוטה? להיות מלכות. מלכות, כן. צריך להיות יהודי, אבל רק לימדו אותי את זה. כן, אתה יודע, גם מלכות. בגרות. גם מלכות ובגרות. יש איזה עניין של מהות. להיות בבינה מלכותית ולא מלאכותית. להיות אדם מלכותי ולא מלאכותי, ואז אתה גם יכול להיות סוג של מלאך, כך או כך. העיקר שתיפתח ותמשיך את החרוז, כי זה גם לי קצת לזוז, יהיה לבחינת אחים. נפקח לכך, ואם נפקח עיניים, כמו הילד שניסיתי להרדים בבוקר, אז אולי אני מבקש לזכור. ועל זה נשאר. כי אתה יודע מה, מה אני פוגש אני באמת, אין. אבל באמת ובתמים, כשאני uh, נזכר בנקודה הזאת, בילד הזה, אני פוגש את העובדה שהרצון להיות נביא, זה רק מה שאתה פותח עיניים. אומרים, הרפוא דו, אנחנו חיים בניו אייג' בעידן חדש, ואומרים לך דו ואז הרפוא. שהשם יתברך, אלוהים... אלוהים חיים. הוא בנו. בנו. שחור באנו בתוכנו, משחור. באנו בתוכנו. והכי... כמו הלכה, אישון בעין, כמו אישון בחשיכה כמו שמתרחב אישון בחשיכה. לקלוט עוד אור גם כשנדמה שאין. אמן אמן, יש, יש, תמיד יש, רק אם נבקש, tammid. ונתרגש, Bema? ונתעקש, yes. וגם נבין Hekdash. שמעבר לביט, שמעבר לביט אפשר להביט, at. להרגיש Le at. את התדר at. האמיתי it של, it של it no, הקשב, של no, כל המרחב, no, של כל מה שקורה, של עכשיו, של עכשיו, של עכשיו. להתעורר, נועה, התעורר, רי, התעורר, רי, אהובתי, מי, לתוכי? לי, לך, לכולנו, לכולם, רי, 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 אהובתי, רי של עולם, סול. ועכשיו, עכשיו, למה התו השמיני? למה? הוא השקט. יאה. Yeah. כי זה המקום שבו Agob. אנחנו לומדים ללכת. <laughs> כמו הילד הקטן, <laughs> שבהתחלה <laughs> חשב שכדי <laughs> לגדול, <laughs> הוא צריך להיות הכל. <hmm> הוא חשב כל מיני מושגים של תואר, אבל תואר עם א' ות' זה לא תואר <coughs> עם ת' <tough coughs> ו hey, להקשיב לקצב <coughs> של הלב. זה להגיע לרמה של שלום טוטאלי עם עצמי ועם המרחב, עם דמות האב ודמות האם ודמות הילד שאני עכשיו, אבל גם לצא קצת מהחרוז וגם לצא קצת מהכסף, כי לפעמים גם מישהו מאחור <חור> עם שיר אחר משלו, הוא גם בא ורוצה שאני שנתמזג איתו. <חור> אז מה אני עושה באותו רגע? אני רוקד <חור> עם <אתה> כולם, <חור> ואז באותו רגע הקצב זה עוד אליל <חור> של האדם. <חור> ואז באותו הרגע, <חור> אני רוקד ושר, <חור> ואני יודע <חור> שהוא כמוני. אדם מאושר, ושנינו אנשים שהמדרגה הכי גבוהה שלנו באהבה זה כשהיא קשובה. בלי בלי ידיע, רק אי בלב ים. רק אי, רק אי בלב ים. רק אי בלב ים. רק אי בלב ים. להתעלות. להתעלות ביחד. כן, כמו עכשיו. רק בלי אי. אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה אחת החוויות הכי <האחים שמע> משמעותיות בעיניי לשירה, זה כשמה קורה באמת כשיש כש חוויה שלא לא יודעים, שנגמרות המילים, או שהמילים שאנחנו מדבר, מדברים, יש לנו איזושהי לגיטימציה לא לדעת. אולי כי זו תרבות אחרת, ארץ שונה, תרבות אחרת, גם, מובנה, גם פה יכול להיות, זה לא חייב להיות בחו"ל. אבל מה קורה לנו בגוף, בנפש, בגוף, בחושים, ברגשות, כשאנחנו לא מבינים? זאת אומרת, יש תגובה שיכולה ללכת למקום, שאתה פוגש אותה, במקום של אלימות, של עצבים, uh, של קוצר רוח, של לקפוץ, מה אתה אומר, מה תרגון, תרגום, אני צריך ויש מקום של איזושהי העמקה, איזו פתיחה, של דברים שאנחנו כבר יודעים, עם אורך רוח. אני חושב שהחוויה של שירה שהיא פוגשת... נקודת מוצא שאנחנו לא, לא יודעים מה... זו חוויה מאוד מאוד מכונן מבחינתי, בין אם מופיע בשוודיה, או שבדי במקומות שהם פה בארץ, שעברית זה לא שפת וכשהייתי עכשיו באמת במין שהות אומן, רזידנסי כזה בגרמניה, עם חומרים מוכרים, כאילו... ספרות המוסר, זאת אומרת, זה היה איזה נושא רחב של המין תוכנית כזאת, שעסקו בתוכנית, ספרות המוסר דווקא שמה, דווקא אוניברסיטת המבורג, ואנשים שהם לאו דווקא חיים פה, ולא כולם גם יהודים, אבל והם... שקועים, שקועים בתוך החומרים האלה. אני רק, שקוע... רק להבין, אתה היית שם בכובע של המשורר שבך, או גם כי... המוזיקאי? שירה, זה היה פרויקט של שירה, שירה, שירה מדוברת. בהשראת, evet. מתוך uh, לימוד של ספרות uh, המוסר, לדורותיה evet. uh, העברית. Um, והחוויה, של, והחוויה של, um, של לפגוש טקסט, אתה מכיר ממקום שאתה מרשה לצרכך רגע לא לדעת, שזו חוויה שהיא מאוד נדירה ויקרה, וקשה להשיג אותה פה. Mm -hmm. זאת אומרת, פה יש הרבה מאוד, המציאות מכוננת ממה אנחנו יודעים, והרבה uh, מבעלות, אני, אני אפילו אעז ואגיד, מבעלות על אושייה כזאת אחרת, איש כזו או אחר, רב כזו או אחר, רעיון כזה אחר, שפה כזאת או אחרת, אוצר מילים כזו או אחר, זאת אומרת, הערך... פה הרבה פעמים בחוויה שלי, לגדול פה ולגדול פה בפרסנט פרוגרסיב, progressive, כן? ועודנו גדלים. זה המאבק הזה בבעלות על הנקודות שהן מאוד מאוד יקרות לנו. אנחנו כמעט לפעמים, אני כמעט שוכח, זאת אומרת, פתאום, ולפגוש את זה פתאום בהקשר אחר לחלוטין, הקשר תרבותי, נניח למילה הזאת שהיא טעונה, אבל הקשר תרבותי שונה, זה זכות עצומה, כי אתה בעצם פוגש פתאום גם את העדינות שבדבר. זאת אומרת, לא תקרא עוד בעלי כי אם אישי, פתאום זה נהיה אישי. זאת אומרת, פתאום יש לך איזה הסרה של הבעלות, כי אין מאבק על בעלות, אין מקום, אתה לא צריך להוכיח באמצעות... ואין שם קרדום. ואני מסדאג אתך מאוד. יש פה הרבה קרדומות פתאום, ובפוליטיקה היומיומית, וגם בתוך הבית שלנו פנימה, שהתורה הופכת לקרדום, בין אם באמתלה של אורות, בין אם באמתלה של מחשכים. אבל מבחינתי, נגיד, הרמח"ל, בגיל די צעיר, שינה את חיי. זאת אומרת, הלימוד שלו בגיל... אתה אומר רגע, אני אעצור אם... אני מאוד מזדהה עם מה שאתה אומר, כי אני גם מאוד בחוויה הזאת של... זה גילוי, אני רק אמחיש את מה שאתה אומר, איך אני הבנתי את זה, שבעצם, כשאתה דווקא מתעסק עם תרבויות אחרות, אז יש לך פתאום איזו זווית על התרבות של עצמך, הרבה יותר פשוטה, כאילו, בלי המניירות. נכון? זה באיזשהו מקום מה שאתה אמרת? אולי... אני כאילו גם חווה את זה עם לה, mm. כי כאילו מאוד, פתאום נפתח לי משהו... מאוד, כאילו, נגיד כל הזמן היה לי קצת ציניות, אני אומר את האמת, כאילו, אני מלחין פסוקים, אני אוהב את התפילה כל כך, התפילה זה, זה ההיילייט של החיים שלי, התפילה הכתובה. אני אוהב להתפלל טקסטים של, של המקורות, אה, מעבר לאלתור, יותר מהאלתור אולי אפילו, לא יודע, אני אוהב גם ליצור, לכתוב שירים חדשים, אבל יש לי איזה ביטול מסוים לזה, איזה רצון כל הזמן ללמוד, אבל אני חושב שזה יתגבר בצורה מאוד חזקה, קיבלתי איזה זווית פתאום חיצונית כזאתי. שאפשר גם לפשט את הבפנים mm. של עצמנו. זה מה שאמרת כאן שאתה חביבה? א', אני... שאל, אל, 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 גם אולי, <laughs> <laughs> אבל, גם, אבל גם אני מרגיש שמתוך מה שאתה אומר, אני מרגיש אולי עוד נקודה יותר, שיותר אולי אני אנסה לחדד אותה, כי אני מרגיש שהיא חשובה והיא בוערת בי אישית. שזה קצת, זה קצת להתפרק מהמיתוס הזה, אני אומר מיתוס בכוונה כי זו מילה לועזית, לא <laughs> שהיא כאילו של ההגדה הזאת, קצת של תרבות, של המילה תרבות. הרי תרבות, אנחנו יודעים, מי שדובר עברית, מהמקום, מהמקורות, תרבות זו מילה בעייתית, היא לא... היא קצת סוס טרויאני, לדבר על תרבות, מה התרבות שלך, ולהזדהות עם תרבות, ולא עם דברים אחרים, שאפשר להזדהות עם כל מיני דברים, בעולם, בחיים, בנפש, בגוף, ב... בארץ, בקהילה. תרבות זה משהו שהוא מאוד חמקמק, והוא מאוד משפיע עלינו, בטר... בעידן הזה שאנחנו חיים בו, כי זה מין איזה משהו כזה, כאילו פאוור וכזה ניטרלי כזה, כאילו זה בסדר, זה לגיטימי, זה אפילו חיובי, בין תרב יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. חוויה אבל של לפגוש את הדבר הזה בפועל, לצורך העניין, המתח הזה שבין להיות בגרמניה, בהמבורג, בברלין, במקומות כאלה, שאתה שומע מסביבך, השפה הכי מוכרת שם זה ערבית, שאתה שומע ערבית זה משהו ככה, בגרמניה, ולומד שם רמח"ל, ולומד שם... עוד מעט תשאיר לנו משהו גם קצת. חורבות אלו, שזה בכלל, אתה יודע. אני נתן לך מתנה גדולה בשפות. תשאיר. יש פה איזה תשובה שמתוך מה שאמרת, אני חושב שהיא חשובה, שאתה בעצם זאת אומרת שאין, את, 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 את קצת את השקר הזה של תרבות, כי אין, כשאתה פוגש שם נקודה של אמונה, לימוד לשם לימוד לצורך העניין, או שירה, או להתפלל יחד, שאנשים שבאים להתפלל לך, לא משנה איזה שפות, כמו שאתה אומר הלקי, אז אתה קולט שזה התרבות. וזה מה שאני מרגיש, חוויתי גם בגיל צעיר, כשהגעתי ליפו פעם ראשונה, מתוך מקום מאוד מאוד שונה, שפגשתי תרבות, תרבות של אמונה, אנשים שמאמינים, לא משנה באיזה שפה, אני לא אגיד אפילו איזה דת. הם היו, אני הייתי, אבל המקום של ל פתאום, אני פעם ראשונה לפגוש בגיל, נגיד, 17. אמונה באלוהים שהיא פשוטה, היא לא צריכה לדבר עליה, היא, היא אין נקודת מוצא, זה משהו שהיה חסר לי מאוד במקום שגדלתי בו. ואתה קורא, אה, ah, זאת התרבות שלי, בלי החיים. ש... בלי קשר נכון. לשפה, השפה, השפה באה עם זה, אחר נכון. כך לדבר ערבית, לצורך העניין, זה בא מבחינתי מהנקודה הזאת. זה הפשטות, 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 זה הפשטות, זה עץ החיים, זה בדיוק המקום הזה. שכאילו, זה, אני כל כך מזדהן מה שאתה אומר. כי עץ החיים, זה בדיוק המקום הזה, כי בסופו של אז אתה מבין את השפה שלך, ואת המורשת שלך, ואת הבשורה שלך כאן. אתה גם מרשה לא להבין, מרשה לעצמך לא להבין גם. נכון, בדיוק. כי אתה רואה את זה, דרך אגב, כשאתה רואה את זה אצל האחר, בלי מקום לעומתי, ומקום ייחודי. אני כן חושב, אתה יודע, יש את הסיפור על הבעל שם טוב, שהוא פגש את המשיח, נכון? והוא אומר לו, מתי אתה מגיע? מתי קראתי מה? אז הוא אומר לו, משיח, מתי שידעו כולם לייחד ייחודים כמוך. מה זה הייחודים האלה? אז יש הרבה אינטרפטציות, אז אני גם רוצה לתת איזה אינטרפטציה, אם אנחנו כזה אם בחצי לא לועזי כאן. אז פרשנות. למה זה לייחד ייחודים כמו בשן טוב? כי אפשר לראות על הרבה סיפורים שלו, שגם זה הנכד שלו אמר, אני לא יודע אם כל הסיפורים אמיתיים, אבל כולם יכלו להיות אמיתיים. אז, אז אבל שם טוב, המסר שלו הוא בעצם, מעבר לסיפורים, זה שהוא ראה את הייחודיות באנשים הפשוטים. כל הזמן. פתאום הוא פירק בתוך החברה שלנו את הקאסטות. באיזשהו מקום, את ההיררכיה, את המקום הזה, אני גם אומר את זה ככהן, אתה יודע, אני מבין שיש לי תפקיד סגולי, ייחודי, אבל זה לא מקום של מעמד, זה לא מקום של בוא נשק לי את העניין, זה לא מקום של, של להרגיש יותר גבר אלפא בסיטואציה. זה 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 של... אם, אם זה המקום שלך, זה המקום שלך. זה מה שבסב... שאומרים, איש המלאכתו, היסח דעת במשיח, איש המלאכתו, אם אתה מבין את העבודה, לא את, בדיוק. את התפקיד, זה... התואר. ובסופו של דבר זה ייחוד, וייחוד זה מקום שאדם עומד לבד. מול, כמו כמו שעלה כאן בתוך ה... זה לא משנה איפה אתה עומד. בסופו של דבר אתה עומד עם הלבן שלך. גם אם אין מניין, יש עניין. וזה ו... כל מקום בו אתה עומד, אדמת קודש היא כל מקום בו אתה עומד. לא זוכה, לא מתכופף, לא משתחווה. כל מקום שאתה עומד זה אדמת קודש, ככה נאמר לנו. כן. בו אתה עומד. ואתה פגשת, אז גנלת עם הרמח"ל, אז תן לי נקודה אחת. לא גדלתי, חלילה, אני היה לוואי. אבל... אבל אתה אומר, היה לך מפגש שאתה גודל איתו כבר הרבה שנים. אני פשוט, ברמה הכי קשוטה, נחשפתי אחד הטקסטים מעולם הקודש הראשונים שפגשתי, שהפגישו איתי איתו, מישהו נדיב נתן לי ללמוד איתו את זה, בגיל צעיר יחסית, שלא פגשתי בכלל, ואני אומר לך בגיל שלא ידעתי מה זה, תגיד לי מה זה גמרה, לא הייתי יודע להגיד לך מה זה גמרה, או אפילו מקרא. ודווקא שם, בציר הזה, פגשתי את מסילת ישרים, עם מישהו יקר. וזה שינה לי את ה... תביא, תביא שנייה את הגיטרה. שיר לנו על מסיעת ישרים. אני יודע, אבל אני שיר על מה שאנחנו מדברים, לא על ישרים. זה בעצם, זה בעצם... היא בין המילים, היא לא המילים. אני אתן כזה, אתה זה ממש, זה הרבי שלך, אני יכול לתת את הרקע. כולם לומדים ישרים. הרמח"ל... זה ככה, זה סבבה? כן. כולם לומדים הרמח"ל, אבל הרמח"ל הוא היה מהפכן גדול. הוא היה מהפכן גדול מאוד. כי הוא לומד אותנו, הוא אומר, בוא, אתם לומדים, תלמדו אותי, אבל כאילו, אם קיבלו אותו בסופו של דבר רק אחרי שהוא נפטר. בזמן שהוא היה בחיים, אז ראו בו איזה פורץ דרך יותר מדי, גם חייבו אותו לסוף ספרים שלו. זה כאילו, ומסילת ישרים זה הדרגתיות. יש בה הדרגתיות במסילת ישרים, נכון? ואתה מגיע, במדרגות הגבוהות אתה מגיע לענווה, נכון? והמדרגה מהגבוהות, הכי גבוהה זה רוח הקודש, אה? אז זה הנביא הזה. אז גם אם אתה לומד רמח"ל, אתה רוצה להיות אותו נביא שרצית להיות כשהיית ילד. לא, אני חושב... אתה רוצה רוח הקודש. איזה רוחם את הנולד. אנשים שחושבים שאם הם יעשו... סליחה, אתה יכול לעבור כזה, לנגן ברקע, הכל טוב, בהרמוניה. רואה את הנולד בקטע של כאילו... אחר בלידה. זה חוכמה, זה חוכמה, זה חוכמה, אבל בסופו של דבר רוח הקודש זה מדרגה של... עם... מהערוץ של האומנות, של חוכמת לב, של רגישות אמיתית, זה yeah. מדרגה מסוימת שאלוהים נותן לך איזו רגישות מסוימת, yeah. שיש אותה לצדיקים מסוימים, yeah. יש לה אותה לאנשים שעושים את העבודה הנכונה. Yeah. זאת אומרת, הרמח"ל אומר, אתה יכול להשיג yeah. אותה גם בעצמך. דרך אגב, שם גם נפגשים רבי נחמן. Yeah. אנחנו אומר בהתבודדות אתה משיג את זה. יש לנו דיבור כזה, לב טהור עברה לאלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. שכשיש לך לב טהור, אז אתה מקבל רוח נכונה, ואז אתה מחדש. האלתורים שלך זה תמיד דברים חדשים. אתה אף פעם לא הולך למוכר, כי תמיד זה נשמע לך אותו דבר. אז אתה תמיד בא ומחפש את מה שבאמת אפשר להרגיש בסופו של דבר שם יותר זוהר. מואר, כן, זה מואר, נזכר, שוכח, כן, אני מחפש את החדש, ודווקא החדש מגיע לי תמיד דרך הטעות, או דרך הפדיחה, ואז אני ואז אני יוצא מהשכחה, כן, כורי מעפר. את העיר על תילה, על כל מה שעד כאן התפתלנו והתפללנו, ואמרנו, וחשב, הרגשנו נוח, תן קצת מנגינה, תן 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 תן, מצאנו רק קליפות של כוח, בתוך כל איזור נוחות, יא אללה. והרבה משחקים עם המוח, הרבה משחקים עם המוח, ובשביל זה תמיד טוב גם, לפעמים, פשוט לשיר. בוא נשיר, נשאר. לא עבודה, זה התחביר של השיר. לשיר, זה התחביר של עבודה. לשיר זה להגיע אל המוח דרך ההרגשה. מסילת ישרים הישירה. מי שמגיע אל ה... מי שמגיע, אני חושב, הבינה המלאכותית יודעת להגיע דרך המוח יותר טוב ממנו. אתה פותח פה פרק. לא, לא, בשביל זה לשיר זה לבוא אל הדברים דרך הלב.